ראיתם פעם אדם מגמגם? נתקלתם במגמגם? יצא לכם לעמוד מול מגמגם? יצא לכם? כואב לכם שאתם שואלים למגמגם? כואב. סקן, בא להגיד מילה, לוקח לו כמה שניות, כמה רגעים, יש כאלה כמה דקות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מגמגם! אני בראתי אותך מגמגם! ויש לך זכות, ויש לך להראות את הנס בעולם הכי גדול. אתה מגמגם, רק אתה תביא את הישועה. אתה תוכיח אותי. תתחיל לשיר, לא מגמגם. ראיתם מגמגם? כשהוא מתחיל לשיר, אין גמגום. אומר הקדוש ברוך הוא, למה? כי הוא שר. כשהוא שמח, אין בום. יניב בן משיח, מכירים את הזמר? יניב בן משיח. יש לו קול בן פורת יוסף. בן פורת על העין, יש לו קול יפה. יש לו קול ויש לו מילים יפות. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה את יניב בן משיח לשיר בקדושו ובטהרה כל מחייו, אמן בעזרת השם. יש לו נשמה טובה, מי שחבר איתו קרוב מספר לו דברים מאוד טוב, אם השם יזכה אותו לשיר בקודש ובתואר, אמן. יניב בן משיח מגמגם, אבל שהוא מחזיק מיקרופון ושהוא שם יד על האוזן ומתחיל להגביה את הקול לשיר לקדוש ברוך הוא, אין לו גמגום. משה רבנו, פעם ראיתם בתורה שכתוב לא, למה? כי משה רבנו אז ישיר משה, שהוא היה מדבר, הוא היה שר, הוא לא היה מגמגם. הוא היה בשמחה מעביר את המסר של הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה שאתם תשמעו את מה שהשם אמר לו להעביר, הוא מעביר לך איך? בשמחה, בשירה. לכן הוא לא היה מגמגם שהוא היה מדבר איתך. הוא היה שמח בתורה. אדם מגמגם, תגיד לו כפרה, תתחיל לשיר את מה שאתה מדבר. לא תגמגם, לא תתבייש, ותדבר יותר מהר. שאתה שיר! אומר השם, כך מגמגם, תבין ממנו מה אני רוצה. אתה רוצה לראות איך הוא מפסיק להתבייש? איך הוא מפסיק על... תראה אותו שר, תבין שאני רוצה שירה, אני רוצה שמחה. בשמחה אין בושה. בשמחת השם אין בושה. בשמחה שבקדושה אין בושה. מי שאוהב את השם שר לו, בכל מקום שר להשם, שירו לו, זמרו לו, תשיר לי, אומר הקדוש ברוך הוא. אז ישיר משה, מה זה אז? איזה אותיות זה אז? א' ז', איזה אותיות זה ראשון? עד שבת, כל השבוע ישר לקדוש ברוך הוא. אז ישיר משה, השתפך שם, רק קריאת מלאכי, רק לשיר. אתה מגמגם, יש לך מום, רוצה לדבר חלק, יפה, משהו, תשיר. אז ישיר משה, בלי לתכנן, תשיר.